טוב, ברוכים השבים, פרק 2, חלק 2. כן, אז ככה. דבר ראשון שהייתי רוצה לעשות, מישהו, חבר אמר לי, מה שכדאי לעשות זה להעלות חלק מהדברים, את הקוד עצמו, בשלבים לאתר גיט, על מנת שאפשר יהיה לגשת אליו בצורה פשוטה, ונוכל בעצם לעקוב אחרי כל פרק. אז לכן בפרק הזה אני מראה לכם איך עושים את זה. אנחנו נלך כאן למעלה. רגע, דברים מפריעים לי פה. אנחנו נלך פה למעלה ל-VCS, share project on GitHub. אני קורא לזה project יוטיוב 4, אני אבטל את הפרייבט. description, this is a project for YouTube, אוקיי? Java. שוב, אני מפת לא נכונה, פה, נקרא לזה Java, ונגיד לו share, ומה שיקרה זה שהוא בעצם יגיד לנו שהוא רוצה את הדברים האלה, אנחנו נגיד לו אוקיי, add, והוא יראה את זה, עכשיו אני יכול לפתוח את זה, ואני אראה את זה דווקא. אוקיי, אז פה אפשר יהיה לראות את התוכנית, וזה נחמד, כן, סך הכל, אפשר לראות פה את ה-source, אפשר לראות פה את הקוד שכתבנו, כן, הכל יהיה פתוח, ודבר הזה יהיה פתוח לכם, לא לעריכה, אני תכף אבדוק, כאילו אחרי העסק הזה, אני אבדוק האם הוא פתוח לעריכה או לא, אבל הוא לא יהיה פתוח לעריכה, אוקיי, אבל יפתח רק לקריאה, אבל בגדול אתם נכנסים פה ל-source, אתם יכולים ללכת גם ל-IDE, אם אתם רוצים להוריד את הדבר הזה, אז יש לכם פה את commit, לא את commit, סליחה, את pull ב-request, כן, ואתם יכולים בעצם, או ב-commit אפילו, כן, ב-commit, אתם יכולים עכשיו לעלות דברים חדשים, כמו נעלה משהו חדש ונכתוב שהעלינו אותו. אז הדבר הזה נמצא בגיט, כן, ואני אקשר את הקישור שלו בדסקריפשן של העלה של הדבר הזה. טוב, מגניב, נראה לי, כן. אז בואו נחזור בחזרה לפרויקט. אמרנו בפעם האחרונה שהסתכלנו על זה לפני כמה דקות, ראינו שיש לנו כאן את הטאון הול, שעוד לא עשינו. אז בואו נעשה את הטאון הול, ואז גם נעלה אותו לאתר. אז נחזור לפרויקט, נגיד לו source, new, java, ונגיד לו שאנחנו רוצים ללכת לטאון הול, נכתוב כאן, טאון הול. עכשיו הדבר הזה יקפוץ כל הזמן, אנחנו נגיד לו add, ואז הוא בעצם הופך את העסק הזה לירוק, הוא בעצם אומר, שים לב, זה הולך להיות מוכן לקומיט בשביל לעלות את זה לגיט. אוקיי, אז יש לנו כאן טאון הול, והטאון הול שלנו בעצם די דומה לפארם, בוא נגיד לו יורש structure, קונסטרקטור הוא ממש דומה לפארם, זה מציק, בוא נראה אותו, יש לו מסך השני. אוקיי, עכשיו אני רואה דברים. אז אנחנו הולכים פה לפארם, ואנחנו בעצם מוצאים את שני הקונסטרקטורים האלה, פשוט כי הקונסטרקטורים האלה ממש מתאימים פה, חוץ מהשם, אז בואו נכתוב קודם שצריך ללכת לזה ולזה. מה המאונט הראשוני פה? בואו נבדוק, זה היה בעמוד 7. הולכים מכאן, זה עמוד 6, זה עמוד 7. כן, זה עמוד 7, אפילו אחרי, הנה. טאון הול. Okay, as town hall is similar to farm, it is a state, and does not define an object function. It passively holds an amount of food initial 0. פה ה-initial שלנו 0, which is changed only על ידי ה-display value flow. טוב, אז בואו נראה משהו. Put the describe. The town hall outputs town hall followed by the call to the structure description and outputs the amount value available.
אז שימו לב שבעצם הדסקריפשן של הטאון הול מאוד מאוד דומה לדסקריפשן שראינו פה של הפארם, הוא בעצם זהה. אז במצב כזה, מכיוון שגם האמאונט שלנו נמצא למעלה, כל העסק הזה פשוט יעלה למעלה. בואו נראה לכם מה אני מתכוון. זה דוגמה קלאסית למצב כזה. אני הולך לסטרקצ'ר, ואני הולך להעתיק לסטרקצ'ר את הפקודה, בעצם לא להעתיק, להעביר לסטרקצ'ר את הפקודה הזאתי. get amount string. בואו ניקח את זה, ונעביר את זה לסטרקצ'ר, ונגיד לו כאן, את הפקודות שהוא יודע לעשות, את הדבר הזה. עכשיו אנחנו חוזרים חזרה לכאן, אנחנו רואים שזה כבר לא יודע לעבוד יפה, אז בואו נגיד לו לעשות את זה כ-protected, כדי שגם אנחנו נוכל לגשת לשם. וה-toolstring שלנו עכשיו, שימו לב שזה farm, ואז ה-description. אז בעצם הדבר הזה הוא אותו דבר כמו שהיה כתוב קודם. אז בואו ניקח את כל העסק הזה, נחזור ל-Ctrl+X, ונעביר אותו ל-structure. ובואו נראה רגע מה קורה כאן. אז אנחנו רואים שאנחנו רוצים בעצם לכתוב את הדבר הזה באמצע, אבל קודם כל לכתוב את השם של את הפארם. מה שאני יכול ללכת ולהגיד כאן זה להגיד לו get class, ואז להגיד לו get name. plus רווח, plus דבר הזה, plus דבר הזה. לא. אוקיי, אז זה בעצם ממצא לנו את שניהם. גם את farm וגם את town hall. town hall עכשיו לא צריך את זה וגם farm צריך את זה איתם. אתם רואים שזה טיפה נראה יותר טוב. אני תמיד אומר לחניכים שלי, שאני מלמד, סטודנטים, תלמידים, ש-Object Oriented זה בעצם כמו להיות פוליטיקאי. לא חשוב כרגע באיזה צד של המפה, רוב הפוליטיקאים, לפחות ככה זה נראה לי, אם אני טועה אז אני טועה, אבל ככה זה נראה לי שרוב הפוליטיקאים מה שהם מאוד אוהבים לעשות זה להעביר את האחריות הלאה. ואני שמתי לב שגם כשאני מדבר עם אנשים באנגלית, וגם כשאני מדבר עם אנשים לא ישראלים ולא מכאן, הם ממשיכים, הם צוחקים מהבדיחה הזאת, כי זה כנראה משהו, כתולה שלי, כנראה משהו כלל עולמי, ולכן זה דבר מאוד נחמד. לזכור ש-Object Oriented זה כמו פוליטיקאים, מעבירים את האחריות למישהו אחר. אז זה בדיוק מה שקורה כאן. הפארם והטאון הול, שניהם בעצם עושים אותו הדבר בדיוק, ולכן הסטרקצ'ר יכול לעשות את זה. בג'אווה זה מאוד נחמד שאפשר לקבל פה ממש את השם של הקלאס. בואו רק נראה שזה באמת עובד, אז טאון הול בסדר, הוא מתקמפל. בואו נגיד לו רגע להריץ את זה מחדש. נשים לב שזה בעצם ממשיך לכתוב עדיין, כמו שרצינו קודם, farm, שם, amount, והדבר הזה בעצם ממשיך לעבוד יפה, למרות שזה לא קיים יותר כאן, כן? זה הולך לסטרקצ'ר. בואו נחזור בחזרה לטאון הול, אז אמרנו, זה החלק שרציתי לראות כאן. טאון הול, אוקיי, יש לו describe כבר לא מעניין. יש לנו את הקונסטרקטור, זה בסדר. יש לנו את הפונקציה withdraw, בואו נגיד לו, אנחנו רוצים withdraw, בואו נגיד את המקום. צריך להוריד 10% של ה-amount on hand, שוב פעם, צריך להוריד 10% של ה-amount שנמצא אצלנו, to get the amount available, שזה בעצם איזשהו טקס, כן? איזשהו מיסים שאנחנו משלמים. אז אנחנו בעצם קודם כל מורידים 10%, זה הדבר הראשון. אז בואו נתחיל. קודם כל אנחנו מורידים 10% מהאמאונט הכללי שיש לטאון הול. אז אמאונט בעצם כפול שווה 0.9. כן, אנחנו בעצם לוקחים 10% אחורה, ולכן נשארנו 90%. אוקיי, אם ה-amount available is less than 0,
set it to 0. The local baron doesn't want to bother supplying tiny amount of food. אז בואו נתחיל מסובך, אז בואו נכתוב את זה כאן. private void tax. כן? אז כל מה שאנחנו עושים זה amount כפול שווה 0.9. אם ה-amount קטן מ-1, אז ה-amount מקבל 0. נכון? זה בעצם מה שהוא אומר כאן. אז הורדנו 10%. אם ה-amount available עכשיו הוא פחות מ-1, אז אנחנו הופכים אותו ל-0, כי הוא לא רוצה להתעסק עם זה. אם ה-request הוא גדול מה-amount available, צריך להחזיר את ה-amount available. אחרת, צריך להחזיר את ה-amount שביקשו. The returned value is escaped from the amount, no message output. אוקיי, אז אנחנו אומרים, קודם כל, עשינו tax. כן, קודם כל שלנו מסים. כמו ילדים טובים, ואז מה שאנחנו רוצים לעשות, זה בעצם מה שהפארם עשה. כן, נחזיר את הגדול או הקטן, אז בואו נלך לפארם. בואו נראה מה הדבר הזה יודע לעשות. בעצם את זה. כן, ה-row הוא מאוד דומה. אז שוב פעם, row הוא מאוד דומה, אז בואו ניקח את זה ל-structure. בואו נלך ל-row, זה, הוא כבר לא מחזיר את ה-0. מה שהוא עושה באופן כללי, וזה. ואז מה שהפארם יכול לעשות, זה להחזיר את סופר. return super with row עם ה-request. ומה שהטאון הול יודע לעשות, זה קודם כל לעשות טקס, ואז להחזיר. כן, ואז לעשות את זה. צריך להחזיר את ה-request של האבא, והפארם כרגע יכול לא לעשות שום דבר, כי הוא מצטער את מה שהאבא שלו עושה. ולכן זה בסדר. אז יש לנו כאן טקס זה. ולא מדפיסים שום דבר. ויש לנו את ה-despite, אז בואו נסתכל על despite. The supplied amount is merely added to the amount stored. אוקיי, אז אופן, צריך לקבל כאן איזשהו ערך. ולא מדפיסים שום דבר, אז בואו נגיד לו reflector chain signature. ואנחנו רוצים להוסיף כאן פרמטר שמקבל דאבל, וזה ה-supplied. So, supplied amount. reflector. כמו שיש לנו קודם את ה-requested amount, את ה-request amount, שיש לנו את ה-supplied amount. מה שהוא יודע לעשות כרגע זה לא סופר, אלא פשוט להוסיף את זה. אז amount ועוד שווה supplied amount. כן, אז רק כשאנחנו לוקחים משהו יש עליו מס, כשמוציאים אותו אין עליו מס, הכל טוב, וה-description, זהו, בעצם סיימנו את ה-town hall. זהו, סיימנו את ה-town hall, בואו נלך בחזרה לכאן, בואו רק נראה שיש לנו כאן את הפארם, בואו נדפיס את הפארם הזה, בואו נדפיס את הפארם, ואז נלך ל-town hall, נקבל new town hall, ניתן לנו את השם תל אביב, את אותו ערך, ואת אותו map נקודה squares של 2, ונדפיס גם בתור התחלה את town hall, ושוב פעם, בדיקות שתמיד עושים, בואו נדפיס, אנחנו בעצם אמורים לקבל שני דברים דומים, רק שאחד מתחיל בפארם והשני מתחיל בטאון הול. סבבה לגמרי. עכשיו אנחנו רוצים לבדוק האם הם שווים. והתשובה צריכה לתת לא. כי הם לא אותו מחלקה. טאון הול, ועוד אומר לנו שהתשובה היא תמיד תהיה כאן false, כי הם לא אותה מחלקה.
זה בגדול מה שאני רוצה, בוא נראה שזה באמת יוצא. כן, פולס, מעולה. אוקיי, אז הטאון הול עובד, והפארם עובד, ועכשיו אנחנו בעצם רוצים לגשת לשלב של המודלים. אז בשביל להבין את המודלים, אנחנו רוצים קצת לדבר על מה זה, איך אנחנו בעצם שומרים דברים. אז כמו שהסברתי לחבר לפני כמה ימים, אנחנו לא רוצים לכתוב כאן כאילו פארם אחד מקבל new farm, ואז פארם 2 מקבל new farm. אתם מבינים שזה לא הולך, כן, ולהמשיך פה. אתם מבינים שזה לא באמת הולך להיות נחמד, נכון? אז אנחנו בעצם רוצים ליצור איזושהי רשימה, איזשהו ליסט בעצם, שישמור את כל המידע. אבל לפני כן אני רוצה שנייה להעביר את הפארם ואת הטאון הול הזה, אז בואו רק נעשה לזה קומיט לכאן, אז נכתוב כאן שאנחנו רוצים, זה פארט 2, added farm, added town hall, updated farm and structure. נכון, נכתוב כאן town hall כזה. נכון, זה בגדול מה שעשינו כאן. המיין בסדר. commit and push. select file, הכל. commit and push. והוא עושה commit, ואנחנו אומרים כאן commit and push check failed. לא failed. למה failed? commit anyway. כן, אוקיי. commit and push. כן, הוא כתב עכשיו שזה בסדר, בואו רק נראה שזה באמת עבד. כי הוא כתב לי failed, ואני לא אוהב את המילה failed. אז בואו נלך לכאן, נגיד לו update, ואנחנו רואים, הנה, כן, לפני 15 דקות הבאנו את הקודם, ועכשיו אנחנו ראינו את החדש, ויש פה את ה-town hall שלנו, ואפשר לראות כאן בצד ימין, בעצם מתי העלינו את זה. אם תלחצו כאן, אתם יכולים לראות בעצם את ההבדלים, אם ממש בא לכם. סבבה. טוב, אז בואו נחזור לכאן. אז דיברנו על קבוצות. אז אנחנו רוצים בעצם ליצור רשימה שתדע להתעסק גם עם farms וגם עם town hall ביחד. בעצם המטרה שלי היא ליצור, אם נחזור בחזרה לעמוד 3 לפה, אז ראינו שיש לנו בעצם שני דברים פה במודל. אנחנו עכשיו מסתכלים על המודל, ראינו שיש לנו כאן רשימה של structuring. אז זה מה שאני רוצה לעשות, אני רוצה ליצור כאן רשימה של structuring. אז אני הולך לכאן וכותב משהו שנקרא my array list, כי זה הולך לעבוד בערך כמו list, או array list, אבל שלי, זאת אומרת, עם קצת שינויים. אז לא, פתנו כרגע, זמן שעבר. כן, אז מה אנחנו רוצים לעשות? הדבר הזה הולך להיות סוג של array list, ומה שהוא יודע לעבוד איתו זה עם structuring. אוקיי, אז אנחנו בעצם מקבלים כאן רשימה של array list של structuring, אז בואו קודם כל נתחיל מלהכניס לכאן כמנהגנו את הקונסטרקטורים, שיעשה מה שבא לו. כן, בעצם קורא לה סופר, אבל הוא בעצם גורם לזה שזה יהיה קיים. ואולי אחר כך נרצה גם טיפה לשנות את זה, אבל כן, ושזה יהיה קיים פה. לא אכפת לי. כן, אז מה אנחנו רוצים? אנחנו רוצים פקודה של get. עכשיו, למה אני רוצה פקודה של get? לא אמרתי, אז בואו נראה. אני אוכל להגיד לו כאן, שיש לי כאן איזשהו array list רגיל, של, אפילו לא array list רגיל, אני אפשר בשלי. אז my array list, structures, נקבל new array list, ואני רוצה להוסיף כאן, אני רוצה להגיד לו, תוסיף לי new farm,
עם איזשהו שם, my farm, בוא ניתן איזה שם נורמלי, farm, מי, אוקיי? ומה הוא עוד צריך לקבל פה? אני כבר לא זוכר, מה הפעם עושה? לוקיישן. אז בוא נכתוב לו כאן, לא יודע מה, 1, 2. כן, הצפתי כאן את הפעם הזה, ועכשיו אני רוצה להוסיף כאן גם new town hall, ולכתוב כאן שאני רוצה town hall, שבמקרה נקרא גם farmy, והוא נמצא מנקוד 2, 3. אוקיי, ואם עכשיו אני אגיד לו, תדפיס לי את structures, ואני מבקש ממנו לרוץ, אנחנו נראה שבעצם הוא מדפיס לנו את בעצם שני הערכים שיש לו כאן. יש לו קודם כל כאן את ה-farm, ויש לו את ה-town hall. אוקיי, סבבה. אבל אני הייתי עכשיו רוצה, אוקיי, תחשבו על זה שיש לי בעצם רשימה, כן, מה יש לי כאן? יש לי כאן איזושהי קופסה, שיש בתוכה איזשהו farm, ויש בתוכה איזשהו town hall, ואני רוצה לקבל את הדבר הזה, את הפעם הזה, אבל על ידי השם שלו. כלומר, אני רוצה לגשת למצב כזה, אני רוצה ללכת ל-structure שלי, ולהגיד לו get, אבל לא לפי אינדקס, לא לקבל את המיקום מ-0, אלא לקבל פה לפי שם, לפי farm. ויותר מזה שאני רוצה לקבל את זה לפי farm, כל מה שכרגע זה לא יעבוד. יותר מזה שאני רוצה לקבל את זה לפי farm, אני רוצה גם שזה יהיה farm. אני רוצה להגיד לו שאתה farm. כי יש לי שני פארמי, נכון? יש לי פארמי שהוא פארם ויש לי פארמי שהוא טאון הול. אז יש פה איזושהי בעיה. אז אני רוצה לקבל פארם, ויותר ממה שאני רוצה לקבל פארם, אני רוצה גם שיחזיר לי פארם. אני רוצה שהוא יתייחס אליו כפארם. אז איך עושים את זה? כן, אז זה עולם שלם של איך לבנות ארייליסטים בסגנון הזה. אז בואו נצלול פנימה. אז כן, אז בואו נגיד ככה, אמרנו שאנחנו רוצים פה get, אז אני רוצה כאן public, אני רוצה שיחזיר לי קודם כל בתור התחלה structure, get, כן, get לפי איזשהו סטרים, structure name, ואני רוצה שירוץ על כל הערכים וימצא את הנעים הזה. זה מה אני אמר לו? אני אמר לו for structure בתוך this, כן, בתוך הרשימה. מה שאני רוצה שתעשה זה אם structure נקודה get name הוא במקרה שווה ל-structure name, אז תחזיר לי את structure, ואם עברת על כולם ולא הצלחת למצוא שום דבר, אז תחזיר לי נאם. תחזיר לי כלום. אני חושב אם אני אלך בחזרה לכאן, ואני מבקש ממנו, תדפיס לי את קבל את הפארם הזה ותדפיס לי אותו. כן, אני מבקש ממנו, תדפיס לי מה שקיבלת פה. אז מה שיקרה זה שהוא ידפיס לי את הפארם. כן, זאת אומרת, הוא ידפיס לי את הפארם של הפארמי, ולא את הטאון הול. ואם אני אשנה פה את השם, אז הוא כן ידפיס לי. הוא כן ידפיס לי פה את הטאון הול. אז הוא בעצם מוצא את הראשון. אגב, אם אני גם מחליף ביניהם, בגלל שזה הרשימה, ועכשיו אני אחץ פליי, אז עוד פעם זה יופיע לי כאן הטאון הול, ולא הפארם. אז אני רוצה משהו טיפה יותר מתוחכם, אני רוצה משהו שידע להגיד לי גם מה הטיפוס הזה. אז אני הולך לו קודם ספוטלייט. זה שייתן לי את הטיפוס הנכון, כן, את הפארם הנכון. כי אני יכול ללכת כאן לפה ולהגיד לו נקודה, ולהגיד לו כאן, לא יודע מה, update, אבל אני רוצה שהאפדייט הזה, א' זה כמובן לא מחזיר כלום, לכן אפשר לעשות פה הפצה, אבל אני רוצה שהאפדייט הזה יעבוד כאפדייט של פארם, ולא כאפדייט של, לא כאפדייט של טאון הול. אז אפשר לבדוק, זאת אומרת, אפשר להגיד לו כאן, תרוץ כאפדייט פה, ולהגיד לו פליי, ונגיד לו פליי, ובאמת הוא עבד לפי האפדייט של הפארם. תזכרו שהאפדייט של הטאון הול עובד טיפה שונה. אני חושב, אולי לא. כן, האפדייט של הטאון הול בעצם לא עושה כלום. נכון, זה בעצם בסטרקצ'ר, פה, זה עוד יותר ריק. אז טוב, סבבה, אז בואו נחזור. אוקיי, אז זה בעצם מה שאנחנו רוצים לעשות.
אז מה שאני אוהב לעבוד איתו זה משהו שנקרא אינמים, או אינם, או אינום, שיש קוראים לזה אינום, כי זה כאילו enumerate, אבל אני קורא לזה אינם, כי למה לא? וזה מה שאנחנו הולכים לעשות, אנחנו הולכים ללכת כאן ל-source, ולפתוח כאן משהו שאני קורא לו type. add, ובמקום קלאס, אני רוצה להגיד לו שאתה רקורד, לא רקורד, סליחה, אינם, רקורד ירד. אוקיי, ואז אני יכול להגיד לו, יש לי בעצם כל מיני סוגים, יש לי סוג אחד של טייפ שהוא כלום, יש לי סוג של טייפ שהוא farm, יש לי סוג של טייפ שהוא town hall, ואולי כך יהיה לי עוד סוגים, ואני רוצה כל מיני שאלות אם אתה הטייפ הזה. אז אני יכול להגיד לו public boolean is farm, מה שבעצם אני שואל זה תחזיר לי האם אתה במקרה farm. ואני רוצה לשאול אותך באותה מידה האם אתה town hall, ואני מחזיר לך surprise surprise האם אתה town hall, ואז אני רוצה לשאול אותך האם אתה בכלל structure, תזכרו שיש לנו גם אחר כך agentים, אז is structure, ואני מחזיר לו בעצם is farm או is town hall, כן? אז בתוך structure. אוקיי, יש לי כאן את החבר'ה האלה. כן, טוב. עכשיו, הדבר נוסף שהייתי רוצה לעשות כאן, זה לשלוח לו את הקלאס. אני רוצה שידע לפי הקלאס להגיד, להתאים קלאס לטייפ. אז אני רוצה להגיד לו כאן public, static, get type, שהוא פשוט מקבל את הגט, הוא מחזיר לי טייפ. זה סוג של קונסטרקטור, אבל זה לא בדיוק קונסטרקטור. תחזיר לי את הטייפ, אבל תחזיר לי אותו לפי קלאס. קלאס CLS. ואז אני כותב כאן, אם CLS זה במקרה farm, זה במקרה, כן, כזה, farm נקודה קלאס, אז תחזיר לי את, כן, תחזיר לי את farm. עכשיו, אם CLS שווה במקרה האמת שאני לא אעשה את זה אפילו עם switch, switch CLS, אני לא בטוח שהוא ידע לעשות את זה, שאלה אם זה בגלל שזה לא, כן, אתם רואים, הוא לא יודע לעשות את זה. מה שכן אפשר לעשות זה לגשת פה ל-get name שלו, ואז להגיד לו case farm, אז בוא נגיד לו return, בוא נגיד, תחזיר לנו לפי זה, אם ראית שם farm, אז אני רוצה שתחזיר לי farm, אם ראית town hall, אז תחזיר לנו את town hall, ואחרת, מה שאני רוצה שתעשה זה תחזיר לי את man, כן? זה לא משהו שאני יודע לעבוד איתו, נקודה פסיק, וכל מה שקורה אחר כך למען. טיפה ליותר קרי שזה בסוויץ'. אז אמרתי, אם אתה רואה כאן farm, לך תחזיר לי farm, אם ראית town hall, תחזיר לי town hall. קול, עכשיו אני הולך בחזרה לכאן, כן, זה יותר דברים. סבבה? סבבה. יש לנו את הטייפ, ועכשיו אנחנו הולכים בחזרה לכאן, אנחנו אומרים לו, אנחנו בעצם לא רוצים לשמור structure, אלא אנחנו רוצים לשמור זוגות של structure, של ה-structure עצמו, ושל הטייפ שלו. למרות שאני יכול להגיד כבר ל-sim object בעצמו, אז בוא נלך לכאן, בוא נגיד לו כאן protected, לא, אפילו זה public, final, לא, בוא נעשה את זה נורמלי, אז private, final, type, והטייפ צריך להירשם כאשר אנחנו בעצם רושמים אותו פה. אז בעצם אנחנו צריכים לשלוח לו את הטייפ. צריכים להגיד לו מי אנחנו.
כן, כן. בוא נעשה את זה ככה, בוא נגיד לו type מקבל את, מה הוא מקבל? מקבל את type נקודה get type ל-this נקודה get class, או פשוט ל-get class. אוקיי, אני בעצם שולח לו את הקלאס ותעדכן לי בעצמו את הטייפ, ואז אני רוצה לכתוב כאן גם איזושהי פקודה של public type get type return type. זהו, ואנחנו חוזרים בחזרה לכאן ואנחנו אומרים לו זה public, נכון? public. אז בוא נגיד לו רגע רק לראות אם זה עובד. אנחנו מקבלים את farm, אמרנו הראשון, נכון? בוא נראה שזה רץ. בעיות, כן זה רץ. אז בוא נגיד לו נקודה, בוא נגיד לו אנחנו רוצים את הדבר structure.get את farm, אבל אני רוצה לקבל את ה-get type. זה לקבל את הטייפ שלך. אני אלחץ play, ואני רואה שהטייפ שלו באמת הפעם. מול. אוקיי, אז עכשיו אנחנו יודעים בעצם את הטייפ. אז עכשיו אנחנו יכולים ללכת פה. לכאן ולהגיד לו, אנחנו רוצים לא רק שהדבר הזה יתאים, אלא גם שהטייפ יתאים. אז אנחנו אומרים לו, אנחנו שולחים לך את השם, רוצים לשלוח לך גם טייפ. מה שנחמד בטייפ זה שהטייפ צריך להיות מאוד מאוד קטן. כן, טייפ זה סך הכל בגדול מספר אינטג'רי, ולכן הוא לא לוקח הרבה זיכרון. אז אנחנו רוצים שהדבר הזה יהיה נכון, וגם structure.get type שווה לטייפ. כי אנחנו רוצים בעצם שזה יהיה אותו טייפ. עכשיו אנחנו יכולים ללכת לכאן ולהגיד לו שאנחנו רוצים כבר את הפרמי הזה. פה אנחנו רצינו אותך כפארם, ופה אנחנו רוצים אותך כטאון הול. פיסנו את הטאון הול. בוא נגיד לו פליי, ואנחנו יכולים לראות שהטאון הול הוא זה שמודפס. כן, זה מה שהוא חוזר שם. אז בעצם מה שאנחנו יכולים לראות זה שהסיום אובייקט שלנו יודע לשמור גם איזה סוג הוא, כלומר מה הוא מחזיק. הדבר הזה הוא מאוד נחמד, ואז אנחנו יכולים בעצם לדעת האם כשאנחנו מקבלים get, אנחנו יכולים לקבל get לפי הטייפ. אוקיי, עכשיו הייתי רוצה לקבל פה, עכשיו הדבר הזה לא חייב לרוץ דווקא לסטרקצ'ר, זה יכול לרוץ לכל סיום אובייקט. כן, מגניב. לכל סיום אובייקט, האמת שצריך ללכת אפילו לא לשים אובייקט, או שהוא ילך ישר ל-T. לא, הוא יכול ללכת לשים אובייקט, נכון? כי אנחנו עובדים רק עם סימבול אובייקטים פה. אני כן אולי הייתי רוצה לקבל פה את T, כדי להגיד לו כאילו מה הוא מחזיר פה, כמשהו בסיסי. אז for T, get name, T שהוא יורש את sim object. הוא יודע את מי הוא sim object. אז for T, כן, זה פה לא structure name, אלא זה פשוט name ו-type, אז אני אומר לו for כל אובייקט כזה ברשימה, אני רוצה שתסתכל על האובייקט הזה, על ה-get name שלו, לעומת ה-name, תראה אם זה שווה ל-name, ותבדוק אם האובייקט הזה נקודה הזה שווה, ובוא נכתוב כאן אובייקט. ואנחנו רואים שהדבר הזה רק לשים אובייקטים, אז בוא נגיד לו שאנחנו צריכים לרוץ לפי T, ונגמור סיפור, ואז אנחנו בעצם נהפוך את כל העסק הזה להיות אבסולוטי. כן, אנחנו בעצם הולכים לרשת מה-T הזה, שאנחנו בעצם נגדיר את ה-T בעצמנו. זה יהיה אולי טיפה יותר נחמד. כן, אז עכשיו אנחנו יכולים ללכת בחזרה למיין, ולכתוב כאן, אנחנו רק צריכים להגדיר לו, שהדבר הזה צריך לרוץ לפי structure,
נשים פה גם סוגריים, ובוא נגיד לו לרוץ, נראה איך זה רץ. לא, הוא אומר לנו שיש לנו בעיה. יש לנו בעיה עם משהו. כאן, סופר C, קולקשן, כן, כן, כדאי להתעסק עם זה. בוא רגע נסגור את זה. בוא נגיד לו generate constructor. בעצם זה הקונסטרקטור הזה, מחדש. עכשיו זה... כי עכשיו זה פשוט extend ל-T ולא extend לסימות שהיה קודם. טוב, בוא נגיד אוקיי. ואנחנו רואים באמת שזה עובד. מעולה. אז יש לנו בעצם איזושהי רשימה כללית כזאתי, שמה שנחמד בה שהיא גם יודעת לקבל גט. לפי שם ולפי טייפ. כאשר הטייפ חייב להיות הטייפ שלנו, ה-T חייב להיות סוג של סים אובייקט. או לפחות זאת ההנחה שלנו. מגניב. עכשיו אפשר להסתכל כאן אולי על עוד דברים שהיינו רוצים שיהיה פה. print all כבר סוג של יש לנו, אבל אפשר אולי לבקש ממנו להביא לנו את כל כן, לא נעשה את זה פה, נעשה את זה בילד שלו. עכשיו שימו לב שמה שקורה זה שבשלב הזה אנחנו רואים הקבצים שלנו כבר מתחילים להיות טיפה גדולים, כן? מתחילים להיות לנו כבר הרבה דברים, וחלק מהם כבר קשורים אחד לשני, לא לגמרי ברור מי שייך למי. כאילו אם תסתכלו על זה עוד שבוע, אז כאילו, זה לכם יותר מוזר אולי טיפה. אז מה שכדאי לעשות בשלב הזה זה לעבור לפאקג'ינג. תתחיל למיין דברים. אז בוא נגיד שיש לנו כאן את האזור של ה-MVC, Model View Controller. יש לנו את שכרגע הוא דן ריק. יש לנו את האזור של קונטיינרים, ויש לנו את האזור של ה-SIM, כן, של האובייקטים שלנו. אז כרגע כל האובייקטים זה farm, ויש לנו את משהו שאני תמיד קורא לו helper, כן, שזה allocation זה משהו שעוזר לנו בכללי. אני פשוט מעביר אותם על type זה שאלה איפה הוא שייך, רק נשים אותו יחד עם הסימים, ו-structure וזה, כן, כל החבר'ה האלה בתוך סים. בואו נכתוב do reflector, ואנחנו הולכים זה נמצא בתוך הקונטיינר, reflector, ויש לנו, פשוט שם אותם בתוך פאקג'ים, ואז יותר קל טיפה לנהל את העסק הזה. אז בואו נלך לקונטיינרים, נגידו שאנחנו רוצים עכשיו, אמרנו, sim object list, כן? פשוט רשימה של sim אובייקטים. אז זה הולך לרשת מ-MyArrayList, אבל הוא יודע לרוץ ישירות עם sim אובייקט. לא עם sim אובייקט. זהו, אני לא רציתי את ה-sim אובייקט, רציתי טיפה כללי מדי, אני הולך לרפלקטור, אני הולך ל-rename. בוא נקרא לדבר הזה לא sim אובייקט, אלא structures. structures list. שהוא הולך לרוץ עם structure. אז הוא בעצם יודע לעשות בדיוק מה שהעובדים שלו יודעים לעשות. מה יש לו משהו טיפה יותר נחמד, יש לו כאן public farm get farm, או אפילו, כן, get farm, שמקבל איזשהו, זה יהיה, כן, זה יהיה public, שמקבל פה את ה-name, string name, ומה שהוא עושה, הוא יודע להחזיר את get עבור main ועבור farm. מה הוא צריך לעשות לעסק הזה קאסטינג. אוקיי, אז הוא בעצם עושה לנו את הקאסטינג הזה לבד, וזה, לפעמים זה מאוד מאוד נחמד. מאוד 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 נחמד. get farm, אפשר לקבל פה
אותו דבר בדיוק, אפשר לקבל פה גם את הטאון הול שלנו, אז get טאון הול, שבעצם עושה משהו מאוד דומה, רק פה הוא עושה טאון הול, והוא יודע לרוץ עם טאון הול, ומה שעוד יכול להיות נחמד, זה לקבל בעצם רשימה, אממה, רק של פארמס, כן? אפשר לקבל פה איזושהי רשימה, יכול להיות שיש פה טיפה דלק זיכרון, יש אנשים שיגידו, אבל אני אוהב את הדברים האלה. get farms, כן, עם S. אז אנחנו בעצם מקבלים את הדבר הזה, רק זה לא structure list, אלא זה פשוט list, איך קראתי את זה? my array list של farm, get farms, ואז אנחנו אומרים לו for, כן, for sim object, נכון? ככל sim object, כל sim object, ובתוך this, בעצם אנחנו רוצים לכתוב משהו אחר, אנחנו רוצים להגיד לו return, new כזה, אממה, return new כזה, אבל שכבר קיבל פחות דברים. אז הכנסנו לפנים מהפריים, ואנחנו אומרים לו for sim object בתוך this, אבל זה לא this, אלא זה structure object dots. זה structures נקודה this, כלומר ה-this, אבל לא כאילו ה-this החיצוני, לא ה-this הפנימי בתוך ה-return, אלא ה-this החיצוני כאילו של זה. אז גש לשם, ואם object dot get type נקודה is farm, אז add. אז תוסיף את object. אבל תוסיף את object כפארם. אוקיי, זה מאוד מאוד נחמד. ועכשיו אנחנו יכולים להגיד אותו דבר בדיוק עבור town halls. סליחה. עבור town halls, נגשת לכאן ל-town halls, או פעמים S, ומה שמשנה פה זה רק ה-town hall, זה אותו דבר, is town hall, תחזיר לי את זה town hall, וזה משהו מאוד מאוד חביב. כן, טוב, לא התכוונתי לזה. אוקיי, זה דבר מאוד חביב, שאתם בעצם יכולים לקבל רשימה רק של האיברים שאתם רוצים בעצם. הבעיה היחידה עם הדבר הזה היא שאתם רואים שכתוב כאן new. כתוב new בדרך כלל אנשים שבטח שמגיעים משפות C למיניהם, כן, C, CPP, יותר רגישים לדבר הזה, כשהם רואים new אז כזה, רגע, למה לעשות עוד new? ושם אתם פחות חושבים על זה. אוקיי, כרגע הפרויקט שלנו מספיק קטן והמחשב שלנו מספיק חזק, בשביל שכרגע אנחנו נתעלם באלגנטיות מהדבר הזה. מה עוד אפשר לעשות פה? אפשר לקבל גם סטרקצ'ורים ממש, זאת אומרת, רשימה של סטרקצ'ורים מהאבא. אז אפשר ללכת לכאן, למרות שהוא כבר, אמרנו שהוא, לא, כן, טוב, לא חשוב. אמרנו כאילו שהוא סטרקטי, ולכן לבנות אותו כבר בעיה. זה גם פה אמור לא פתאום בעיה, למרות שאני לא רואה שיש פה בעיה. אמרתי לך שאתה אבסטרקטי ובכל זאת אני בניתי אותך. זה מעניין. טוב, בוא נגיד לו שהוא לא פאבליק. כן, הוא פשוט אבסטרקטי. ואז בעצם הוא בעצם רק, הם יכולים לראות אותו. כן, ואז זה יוצר בעיה. טוב, בואו נחזיר את זה.
סבבה, סבבה. לא, פשוט נהפוך אותם להיות protected, ואז אפשר ליצור את זה. protected. עכשיו זה עדיין עובד, אבל פה כבר הוא עדיין גם עובד. טוב, זה מוזר, זה לא אמור היה לעבוד, כנראה שהוא נמצא לו בתוך הקאש, בתוך הזיכרון, אבל בוא נגיד לו עכשיו שאנחנו רוצים כאן רשימה של מה שהיה, בסדר, אנחנו נמצא עליו, structure list, structures, מקבל new structure list, וזהו. עכשיו, במקום לכתוב כאן את הטייפ הזה, יכולים לכתוב כאן get farm, update, ופה אנחנו יכולים להגיד לו get town hall, של זה ו-get type, זה אמור להיות בעצם מה שכתוב כאן, אותו הדבר, בוא נגיד play, ואנחנו נמשיך לקרוא אותו הדבר. מגניב, אז מה שאנחנו בעצם עכשיו רואים, זה שהסתרנו בעצם מהמשתמש את העובדה שהעסק הזה עובד עם טייפים, ולדעתי האמת, אני חייב להגיד שזה נראה הרבה יותר טוב ככה. לגבי הרשימה קודם, אני רק אגיד שאם יש לנו הרבה פארמים, ואנחנו קוראים הרבה פעמים ל-get farms, כן, הדבר הזה, אנחנו לא נעשה את זה יותר ככה, אלא אנחנו ניצור רשימה פנימית אצלנו כאן, שפשוט תשמור את הדברים האלה. בואו נראה לכם מה הכוונה. אני אגיד כאן, בואו נעשה את זה אפילו. protected, לא, private, hash map, שמצביע מטייפ, תראו כמה טייפ זה נחמד, מטייפ ל-structure list, או אפילו כן, אמרנו שאנחנו מכתיבים פה array list, אז for my array list, של משהו שיורש, לא, בוא נעשה לו ככה, בוא נעשה את זה לפי structure list, כן, שנרצה עדיין לקבל את החבר'ה האלה. הבעיה איך לעשות עם structure list זה שאנחנו נקבל פה אולי משהו שהוא אינסופי. טוב, בוא נחזור בחזרה לרעיון הקודם. מה יראה לי שאנחנו שולחים לתוכו את משהו שיורש את structure, ואנחנו נקרא לזה אוקיי, אז כשאנחנו יוצרים את המאפ שלנו, איפה הקונסטרקטור? בואו נעשה איזשהו init, זה הכי קל, אז נלך לכאן ונגיד לו שהוא פה, דבר הזה. מה שהוא צריך לעשות זה כאשר הוא יוצר רשימה חדשה, הוא צריך לקרוא ל-init. בוא נגיד לו, כשתייצר רשימה חדשה, תקרא ל-init, ופה אחרי שזה סופר תקרא ל-init, ופה אחרי שזה סופר תקרא ל-init, ובוא נגדיר את init, אז בוא נכתוב כאן protected void init. abstract. אוקיי, אז יש לנו את ה-init הזה, עכשיו אנחנו צריכים בעצם להגיד לו מה ה-init הזה עושה. אז ה-init הולך בעצם להתחיל את הרשימה הזאת. כן, אז אפשר לשלוח פה את init, אז בואו נכתוב כאן את init שלנו, ומה הוא צריך לעשות? מה שהוא צריך לעשות זה להתחיל את הרשימה. אז map מקבל new hash map, שאנחנו רוצים לכתוב כאן put, אפשר לכתוב כאן גם put all, כן, בואו נכתוב כאן לטייפ, בואו נכתוב לטייפ את ההפוך גם. אנחנו הולכים להלפר, לא helper, זה הפתורסים, אז בואו נגיד לו כאן שאנחנו רוצים לא רק את get type הזה, אלא אנחנו רוצים גם את ההפוך. public, זה פה לא סטטי, public class get class. מה שאנחנו אומרים כאן זה return switch over this,
אה, בואו נראה למה הוא אוהב את זה. יכול להיות שאי אפשר להחזיר. cannot override get class, כי זה get class, כן, זה get class, get type class. אוקיי, תעשה את עבור this, אז יש לנו קטעים, אם זה farm, הוא צריך להחזיר farm class, אם הוא town hall, הוא צריך להחזיר town hall class, וכן, ואם הוא כל דבר אחר, אם הוא none, אז תחזיר לי none. אוקיי, אז זה מחזיר לי את הקלאס, שזה מאוד נחמד. זה מאוד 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 נחמד, כי עכשיו אני יכול ללכת לכאן ולהגיד לו for type בתוך type values, כן, עבור כל הטייפים שלי. מה שאני רוצה שתעשה זה put, כן, מה שאנחנו רוצים לכתוב כאן זה את הטייפ, ואנחנו רוצים לכתוב כאן new myArrayList, שלא מבצע כלום העינית שלו, של מה שהוא קיבל כאן זה בעצם את הזה שלו. כן, הוא צריך לקבל פה את type dot get, אין לו טייפ לדבר הזה? עשינו את זה, בוא נראה. type dot get type class, זה מחזיר לקלאס. אז מה שאני רוצה לכתוב כאן זה את הבחור הזה. זה עובד? לא, הוא לא אוהב את זה. למה הוא לא אוהב את זה? לא, הוא לא, בסדר. משכנו את זה יותר מדי, לא נורא. טוב, פשוט תצור לי קלאס כזה. כשהאינט שלך לא עושה כלום, זה בעצם מה שהאינט שלי עושה. הוא יוצר את הרשימה הזאת, ואז אני יכול ללכת לפוט, כן, אני יכול ללכת לפוט, או לפנד, add, add. אני יכול ללכת ל-add, add מקבל index, או מקבל structure, או index and structure. אז אני יכול ללכת ל-add structure, ולהגיד לו כל פעם שאתה עושה structure, אתה צריך לעשות קודם את הדבר הזה, אבל בנוסף לזה צריך לעשות גם add, put, כן, צריך ללכת ל-map.get, לפי structure.getType, נקודה put, או כן, add, structure. למה הוא לא אוהב את זה? כי זה משהו שיורש מ-structure ואנחנו הבנו ל-structure. מה אכפת לך? בוא נגיד לך שאתה יכול להיות farm. מה עכשיו הוא אומר? עדיין לא אוהב את זה. create method add to array list. כן, טוב, אני עכשיו הולך לעשות את זה פעם הבאה. בוא בינתיים ניפטר מזה. בוא ניפטר מזה. אין מה. בוא נשאיר את זה. אני אחשוב איך באמת לשפר את זה אחר כך, וכרגע נעשה את זה ככה. רק אתם רואים שהאבסטרקט שלי כבר לא התחיל טיפה לזייף, אז בואו נלך פה לאיניט הזה, ופשוט לא נעשה ממנו אבסטרקט, אלא נגיד לו שהוא לא עושה כלום. כן. ואז יטפל פה בכל השטויות האלה. כן. אז יש לי כאן put של neorelist. עכשיו הוא כועס, כי אין לנו, כי הדבר הזה הוא אבסטרקט. אז עכשיו פתאום נמאס, עכשיו פתאום מציק לו שזה אבסטרקט, אומרים פה לא יציק לו, ופה זה כן מציק לו. אז למה בעצם זה קורה? שאלה טובה, האמת שאני לא לגמרי בטוח.
פשוט נראה לי אותו דבר, כאילו כאן new, כאילו כאן כתוב new. בואו כרגע נוותר על כל הסיפור הזה, תצטרך עם זה מתישהו. אז אפשר גם יותר מהדבר הזה. כן, אמרנו שכל הסיפור הזה רצינו אותו בשביל get farms ו-get town halls, ולשמור את המידע הזה אצלנו קרוב, וכרגע אנחנו פשוט לא נעשה את זה. טוב, אז נתחיל להתעייף. בואו נעשה אופטימייז. בכללי אפשר ללכת לכאן, ללכת איפה זה נקרא? אופטימייז imports. כן, אופטימייז. וזהו, בואו נראה איך שזה רץ. נגיד פליי. קול, אז זה רץ. טוב, השלב הבא, אז כרגע יש לנו עכשיו רשימה שהיא די נחמדה סך הכל. זאת אומרת, אם אנחנו נסתכל על structures, נסתכל מה עשינו, יש לנו כאן get farm, לפי שם של הפארם, get farms, לקבל את כל הפארמים, get town halls, או town hall, אפשר לקבל את get farms, ואז לבקש ממנו את get לפי השם של farmy. רק הדבר היחיד שפה אנחנו נצטרך לעשות זה להוסיף כאן גם להגדיר לו שהוא farm, ואופן אנחנו נצטרך לראות איך אנחנו לוקחים את ה-get farms הזה ואומרים לו שהרשימה עצמה היא של פארמים בלי לכתוב עוד הרבה מדי קוד. אבל שוב, אתם יכולים לראות פה את החשיבה, כן? תהליך החשיבה הוא מאוד חשוב. אם אנחנו נעשה S out ואנחנו נביא את זה, אז אנחנו נראה שבאמת זה אותו הפארמי שראינו קודם עם ה-52 שלנו, שהוא כבר עשה את ה-update בשורה 13. סבבה, אז זה לכרגע. אגב, שימו לב שעוד דבר שנוצר כאן זה sim.farm וsim.town hall, כי שמנו את זה בתוך תיקייה שנקראת sim. מה שאנחנו נעשה, אנחנו נחזור על structure ונלך כאן במקום get name נכתוב כאן get simple name, ואנחנו נגיד לו עוד פעם, מה עשיתי? אני אגיד עוד פעם play, ועכשיו זה יחזור להיות נורמלי, farm וטאון הול, כן, בלי הפאקג'. מגניב לגמרי, סך הכל אני מרוצה נראה לי. ומה שעוד נשאר לנו לעשות זה לעבוד, בואו נסתכל רגע עוד פעם, רגע, שנייה לפני שמסיימים. על זה אנחנו רואים שיש לנו פה את המודל. אז פעם הבאה אנחנו פשוט נצטרך עם המודל, אנחנו ניצור רשימה של structure'ים. לא, אתם יודעים מה? יש לנו גם סטוק שם time. האמת שלא הייתי עושה את המודל, אחרי שדיברנו על הקונטיינרים, אני חושב שהדבר הבא זה לעשות קודם כל את האג'נטים, קודם כל לגמור עם האג'נטס, ואז כשנגיע למודל כבר יהיה לנו את הכל, ואז נוכל לעשות גם update נורמלי. אגב, עוד דבר אחד קטן שאני רוצה לעשות פה, אני רוצה שזה כבר יהיה קיים, ב-myArray-list, אני רוצה לעשות גם דבר שנקרא update all. אני הולך פה, ונגיד לו כאן public void update all, ומה שהוא צריך לעשות זה לגשת לכולם כן, זה sim object בעצם, נכון? כי הם כולם סוג של sim object באיזושהי צורה. כן. אבל לא, האמת שיש לנו פה t. אז for t object בתוך הרשימה שלי, אני חושב שתעשה זה object נקודה update. זה דבר שהרבה פעמים אנחנו אוהבים לעשות, להגיד לו בעצם תעדכן את כולם. לך לכולם ותעדכן אותם. ואז אם אנחנו נלך פעם למיין, אנחנו יכולים ללכת לכאן ולהגיד לו, אמרנו שאנחנו התקלנו, ואז אנחנו נלך לפה ונגיד לו, נגדיל את זה, כי אם שלא רואים, נגדיל את זה ונגיד לו שאנחנו רוצים ללכת פעם לרשימה שלנו, ונגיד לו update all, ועכשיו נגיד לו תדפיס את
את ה-structures, ואז תעשה את זה, לא יודע, נניח במים, אוקיי? תריץ את זה ככה, נגיד לו play, מה שיקרה זה שאנחנו נראה שהוא בעצם, במקרה שלנו יש לנו רק דבר אחד שאנחנו יכולים לעשות לו update, רק לפארם ולא לטאון הול, אנחנו יכולים לראות שהפארם עשתה update, וגם הטאון הול עשה update, והupdate שלו לא עשה שום דבר. זהו, אז עד כאן, החלק הזה, בואו רק נביא את ה... בואו רק נעשה command, אז commit, אז נלך ל-commit, נגיד לו changes, נגיד לו part 2, added list, update others, end of part 2, ואז נגיד לו commit and push, ואז יעשה commit and push, ויגיד שיש משהו שלא עבד, או warningים וכל מיני כאלה, נגיד לו commit and push, ונגיד לו push, וזה סיים, ואז נחזור בחזרה להסתכל על כאן, נסתכל פה, נגיד לו update, לתמיר, ולא לתמיר, לזה, לפרויקט, ונראה שיש לנו כאן גם את הדבר הזה, שהוא בעצם מוסיף לנו גם את התיקיות. אז אם אנחנו נלך לסורס, אז אנחנו עכשיו נראה שיש גם עכשיו העסק הזה מסודר עם תיקיות. בואו נוסיף פה readme, כשנוסיף פה readme אני צריך להירשם, בואו נעשה לו sign, לא sign up, אלא sign in, פשוט לא רוצה להראות לכם את החלק הזה, כי זה כאילו פרטי. כן, נחזור בחזרה לכאן, לא לפה, קחתי את האחד הלא נכון, כיוונתי לזה, כן. סבבה, אז מה שאני רוצה לעשות עכשיו זה להוסיף כאן readme, ולהגיד כאן this is project of Java, ולכתוב כאן, לא יודע מה, links, ולשלוח כאן את הפייל, project file, project PDF, נמצא בכאן, שוב פעם, באוניברסיטת מישיגן, אמרנו שיש לנו את ה-IDE, IDE נמצא ב-IntelliJ, IDE Java, בואו נלך לדאונלוד, אז זה נמצא פה, והדבר השלישי שהראינו זה את ה-Java, לא, זה לא חשוב. אוקיי, יש לנו כאן שני החבר'ה האלה, בואו נגיד לו commit changes, create readme, commit, בואו נראה שזה נראה נורמלי, אז הוא עשה commit, עכשיו אנחנו נלך לחזרה לכאן, ועכשיו אנחנו יכולים לראות שיש כאן את שני החבר'ה האלה, אנחנו רואים שאין פה רווחים, אז בואו נעשה זה יותר יפה, נעשה כאן links, ונכתוב כאן, לדעתי צריך לכתוב כאן break, BR כאילו, commit changes, commit, בואו נלך לכאן, כן, אז הברייק עבד טוב, רק הלינקס פה צריך לעשות כאן רשימה, בואו נראה רגע איך עושים, זה MD, אני נכתוב כאן MD, file, format, title, ואני אסתכל כאן על איך כותבים את זה, אז יש לנו כאן, אתם רואים שניים באמת, אבל עם רווח, זה מה שחסר לי, אז בואו נחזור בחזרה לכאן, בואו נשאין פה רווח, אז בואו נלך לפה, וכאן יש רווח, אז נעשה פה רווח, ונגיד לו commit changes, אין commit, ונלך בחזרה לכאן, אז יש לנו כאן את הלינקס, האמת שאפשר להוסיף כאן גם את הלינק של היוטיוב, כי למה לא, אז בואו נכתוב כאן יוטיוב, טוב, שזה יגיע, כרגע זה עדיין עולה, to be updated, בואו נראה איך אפשר לעשות דבר כזה על הצד, שזה יפה, הולכים לפה ומסתכלים, יש לנו כאן בולד, יש לנו כאן איטליק, זה לפי כוכב, אז בואו נכתוב כאן כוכב, to be updated, בסדר? ובריק. אז בואו נגיד לו commit changes,
אה, כן, זה עבד. כן, to be updated. זה אני אוסיף עוד מעט, כשהדבר הזה סוף סוף יעלה, הוא עדיין עושה פה איזה בדיקה או משהו, משהו רץ פה. ברקע, אז ניתן לו את זה. עכשיו שימו לב ששמתי פה את ה-readme, אבל הוא לא נוסף כאן, הוא לא נוסף לי בפרויקט. אז מה שעכשיו אני רוצה לעשות זה ללכת ל-pull request, ובעצם אוקיי, ללכת ל-git, לבקש ממנו update project, אוקיי, ואז מה שהוא יעשה הוא בעצם יוסיף לנו את ה-readme, כן? יש לנו פייל אחד שנוסף, זה ה-readme, ועכשיו אנחנו יכולים להסתכל כאן ולראות פה את ה-readme הזה אצלנו גם, שזה די חביב. אפשר לראות את ה-readme, ואני חושב שיש פה גם תצוגה. יכול להיות שיקח לו רגע להעלות את זה, ויכול להיות גם שהוא לא יודע לקרוא את זה. לא, הנה. כן, אפשר לראות כאן גם איך זה נראה בפועל. אפשר לראות פה את ה-BR שאפשר לעשות לו רגע רווח. כן, טיפה יותר טוב. זהו, עשינו פה את הרווח, וגם פה אפשר לעשות את הרווח. To be updated. soon. ועכשיו אני רוצה לעדכן את הדבר הזה, אז אני הולך בחזרה לקומיט. לא, תעשה קומיט ל-changes, תעשה קומיט גם ל-UI designer, XML, שיהיה. אז מה שאנחנו אומרים פה זה part 2, לא, זה אפילו readme, כן, זה readme, update, readme, add UI, מה שלא יהיה. אז בואו נגיד לו commit push, ונגיד לו push, וככה אפשר לשחק עם הדבר הזה, קדימה ואחורה, וזה מאוד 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 נוח, זה מאוד נוח. בואו נחזור בחזרה לאתר שלנו כאן, ונגיד לו refresh, אז אפשר לראות כאן שהדבר הזה יתעדכן כאן עם יישום, וגם וגם זה עלה פה. בואו נראה איך זה נראה. UI designer, XML, כן, יש פה משהו. כן. טוב, בכל מקרה, מתחילות ארוך. זהו, אז זה בינתיים עכשיו, אפשר לראות כאן את הקישור לכאן, זה מאוד מאוד נוח שזה קיים פה, אפשר לקפוץ קישורות לפה. אפשר לראות כאן את הקישור הזה, כן, הולך לפעמים כאן. והאמת שהייתי מוסיף כאן גם את הקישור של הפורמטינג. זה מאוד נוח, אפילו שיהיה את זה, אפילו עבורי. אז בואו נלך לכאן, בואו נלך ל-MD, בואו נוסיף כאן עוד שורה אחת, ואני רוצה להוסיף כאן for, כן, basic, זה נקרא MD format, נמצא פה. אז בואו נגיד לו, נמצאות update ל-readme, commit push, ו... זה עלה, מעולה. נחזור בחזרה לכאן, בוא נגיד לו, פה, כאן, בוא נגיד לו update, refresh, ועכשיו יש לנו גם את ה-commit push הזה. וזהו בינתיים, אז היוטיוב יעלה ברגע שהוא יעלה, נוסיף אותו לשם, וזהו, בינתיים זה נראה לי נחמד. פרק הבא, כן, בשלב הבא אנחנו נוסיף את חושב שזה כבר לא יהיה היום, זה נראה כבר יהיה מחר או במשך השבוע, נעבוד על האג'נט, נראה בעצם איך אולי יש דברים של agent ו-structure שיכולים להיות מאוד מאוד דומים, רמז, לוקיישן, וכן, ואנחנו נראה, כי כרגע מה שהם עשו פה זה C++, הם העבירו את הלוקיישן לתוך איזשהו private, אנחנו נעשה משהו דומה, רק שהוא מותאם לג'אווה, אז כן, אז פשוט נתחיל שני החבר'ה האלה. שיעורי בית למי שרואה את הסרטון עכשיו, תעבדו על זה פעם, זאת אומרת, תעברו על הסרטון, תעברו על הדברים שעשינו, ותתרגלו, כן, תרגול זה הדבר החשוב ביותר, בלי תרגול
אני נהנה מכל רגע, אבל זה פשוט לא יעזור לכם. חייבים, חייבים, חייבים לתרגל. גם תרגול, הייתי ממליץ לעשות תרגול אפילו תוך כדי עבודה, כן, זה תמיד נחמד, אבל, אבל כדאי מאוד שתוכלו באמת לעשות דברים גם בעצמכם. כן, זאת אומרת, גם לעבוד תוך כדי שאני עובד, אבל גם לעבוד בעצמכם. כדי לתרגל ומתקדמים, כן, מי שמתקדם יכול כבר להתחיל לחשוב על agent ועל peasant ועל soldier ועל איך אנחנו שומעים פה את ה-moving object וגם איך כל העסק הזה הולך להשתלב יפה עם הסטרקצ'ורים שלנו ובסופו של דבר עם המודל. להמשיך לחשוב על זה. זה לא קשה, אין פה קושי תכנותי גדול למי שכבר יתעסק עם תכנות מספיק זמן, יתרגל מספיק. אני כן אראה את הפתרון שלי, כי אני חושב שהפתרון שלי הוא הכי טוב, באופן פשוט, כן, כמו באופן טבעי. בקיצור, שיעורי בית, לתרגל. הכי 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 חשוב לתרגל. עד כאן, ונמשיך פעם הבאה. תודה רבה לכם, ולהתראות. בואו כן, זה נמצא כאן, בואו נגיד לו סטופ.